ערב טוב, ברוכים וברוכות הבאים והבאות. כבר על זה לחנוך לוין היה משהו להגיד בטח, ברוכים הבאים. אני שמחה, נרגשת לעשות את הערב הזה חגיגת ספר. חיים קפלן יזם רעיון שאני חושבת שכמו כל רעיון גאוני, אחרי שהוא נולד אתה אומר איך זה יכול להיות שהוא לא היה עד עכשיו, להזמין אותנו המטפלים לחשוב דרך חנוך לוין. ואתם יודעים שפרויד כתב לנו המטפלים להקשיב, היו לו שתי מטאפורות, להקשיב למטופלים כמו הפרקסת, כמו דרך הפרקסת או כמו דרך ראי. רוצה לומר בלי שום היררכיה, בלי שום הבחנה בין פרט לפרט, הכל להכניס פנימה. ומהמטופלים הוא ביקש ואנחנו מבקשים תגידו הכל ללא צנזורה. ואנחנו יודעים בעמל יומנו כמה זה בלתי אפשרי, זה בלתי אפשרי עבורנו המטפלים וזה בלתי אפשרי עבור המטופלים שלנו. ובאמת הגאונות והייחודיות של חנוך לוין, מעבר לזה שהוא משורר תיאטרוני יוצא דופן בארץ ובעולם, במוזיקה, בצבע, בשפה, היא ביכולת החריגה החד פעמית שלו באמת ללכוד כל ריס וציפורן, אבל גם כל שומה וכל נפיחה, ולהכריח אותנו לחשוב עליהן גם בהלוויה. חנוך לוין הרס לי את כל ההלוויות, וזו באמת יכולת יוצאת דופן וכל כך, במובן הזה אני כתבתי בפרק שלי בספר שהוא הפסיכואנליטיקאי הטוב ביותר במובן הזה. הוא מלמד אותנו איך להקשיב לכל, לעשות מקום לכל, אבל בדרך המאוד מאוד מתריסה ומאתגרת שלו, שולה, זורק לנו את חבל התליין ואנחנו מטפסים עליו כדי למצוא איזה נקודת תצפית וממנה לעשות עבודה טיפולית ולמצוא את עצמנו מחדש ואת הערך ואת המשמעות ואת האתיקה, וזה דיאלוג באמת פורה בצורה בלתי רגילה. אז אני קודם כל מאוד מאוד מודה לחיים קפלן על היוזמה הנהדרת הזאת ועל מגיע ועל הפקת הערב הזה. חיים הוא באמת הפך מומחה מופלג בחנוך לוין ברבות כבר שנים, נכון? כמה שנים של עיסוק בו. ואני מאוד מודה לדוברים שכולם כתבו פרקים בתוך הספר, לדנה אמיר ושלומית ידלין גדות וחגית אהרוני ומשה לנדאו. ואני מאוד מאוד מודה לליאת מרציאנו ולליאור הפלד שעזרו לנו כרכזות המשרד להפיק את הערב הזה. ואני במיוחד מודה מאוד מאוד לרמי ברוך, באמת זו זכות גדולה בשבילנו וכבוד גדול שהסכמת לבוא. רמי, מי שלא יודע, מעבר לזה שהוא עטור בעשרות פרסי תיאטרון ואיש, וגם אנחנו מכירים אותו בטלוויזיה ומהקולנוע, אבל גם באמת שחקן חנוך לויני מאוד שורשי, כולל פרסי התיאטרון הישראלי, נדמה לי גם על ארטיטי את ליבי וגם על הצגות אחרות, כולל השכבה בסין לדעתי קיבלת פרס התיאטרון. בקיצור, אנחנו בידיים הכי טובות שיכולות להיות, אז באמת המון תודה לך שבאת. ושיהיה לנו ערב נהדר, או כמו שאומר חנוך לוין, נעשה קצת חיים, מגיע לנו, למה לא?